שלום, אנחנו, אני יהודה, אנחנו מישראל. אנחנו רכשנו את המכונה הזאת לפני 4 חודשים. לא היה לנו ידע איך עובדים במכונה כזאת ואיך מפעילים אותה, ובכל זאת קנינו עם הרבה הרבה חששות. עכשיו לשמחתנו אנחנו עובדים איתה כבר 4 חודשים. המכונה עובדת ממש ממש טוב, תוצאות ממש ממש טובות, הצבע איכותי, התמונה איכותית, והכי חשוב, התפעול שלה ממש ממש קל. ממש קל לתפעל אותה ולעבוד איתה. המכירות ממש עלו מאז ואנחנו מאוד שמחים. מה שכן, השירות הטכני תמיד יש מענה, עונים לנו על כל שאלה ועוזרים לנו בכל מה שצריך. אתם רואים, יש פה הרבה דברים שאנחנו עושים והכל יוצא ברמה מאוד מאוד גבוהה. מכונה ממש ממש טובה, אנחנו ממליצים מאוד מאוד. אתם יכולים לראות, לאט מסב היובי גם שמה. מכונה ממש ממש טובה, שירות ממש טוב, תוצאות טובות, אנחנו ממליצים ממש ממש לקנות בחברה הזאת, אנחנו ממש ממש מרוצים. הכל הגיע בזמן. הכל הגיע בזמן, השירות, הצבעים, המחירים הוגנים, תמיד יש מענה, וזהו, אתם רואים, תמיד יש תוצאות חדשות ועוד ועוד דברים. וגם זו מכונת לייזר שקנינו ואנחנו מאוד מאוד מרוצים ממנה, אנחנו חותכים הרבה מאוד דברים. הנה, רואים? חיתוך, חריטה, חיתוך, חריטה, כל מה שצריך. גם מכונה מאוד טובה וגם היובי, אחלה של דברים.